טוב, איתנו כבר חבר הכנסת רם שפע, יושב ראש סיעת העבודה. שלום, חבר הכנסת שפע. שלום, שלום, בוקר טוב. טוב, אז בואו נדבר על מה שקורה בירושלים. עיר די מרוקנת יחסית לכל המועד. אנשים מעדיפים לנסוע לאילת, שלא לומר לירדן, לסיני, לחוץ לארץ, לכינרת, רק לא לירושלים. הר הבית נסגר לתנועת יהודים כנראה כבר בסוף השבוע, מוקדם מהצפוי, וצעדת גלים לא תתקיים כנראה, לפחות לא בצורה מאובטחת על ידי המשטרה. זאת לא קנייה? אם היינו מחזירים את השעון אחורה לשנה שעברה, ולפני שנתיים, ולפני שלוש, ולפני ארבע, היית מתארת את המציאות של פסח בישראל. אנשים יוצאים לטייל, סוגרים את העלייה להר בתקופה הזאת של השנה, בכל שנה, ואני חושב שהניסיון המאוד ציני, שהוא כמובן משיקולים מאוד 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 פוליטיים, בעיקר של אנשי הציונות הדתית, אבל גם של הליכודניקים, לתאר כאילו יש פה איזה דרמה וקנייה לרם, הרי ברור שאין שום קשר. רם בעצמם לוקחים על זה קרדיט, הנה, אני לא יודעת אם שמעת את הדיווח קודם של מורן אזולאי. אני לצערי לא הספקתי לשמוע את הדיווח של מורן, וזה בסדר גמור שרם כשותפה חשובה בקואליציה, יש להם ציבור וחשוב מאוד עבורם, וזה בסדר לייצג את העמדות של הציבור שלהם, אבל השיקולים בסופו של דבר, איך להתייחס להר הבית ואל אקטה בימים האלה, ולמי לאפשר להתפלל ומתי, הם שיקולים ביטחוניים, והם שמירה כמה שאפשר על סטטוס קוו שקיים במשך הרבה מאוד שנים במדינת ישראל. לצערי, גם הירדנים וגם עוד כמה מדינות בעולם בחרו לתפוס טרמפ, ולצייר פה איזושהי מציאות שונה, אבל הסטטוס קוו... הם בחרו לעשות טרמפ, אולי כי נתנו להם. תראה, ברגע שהם מוציאים את ההודעות האלה, הירדנים, האמירתים, ישראל ישר אוטומטית נסוגה, ואתה אומר זה קורה כל שנה, נכון, אבל לא שבועיים לפני. אז כל שנה עושים הערכת מצב ביטחונית, ואני יודע שרק לפני שנה, ממש בזמן הזה, הייתה הסגירה של האפשרות להתפלל עד בזמן בלתי מוגבל, ועכשיו תוחמים אותו. וחוץ מזה שהייתה תגובה, כולנו הגבנו, גם ראש הממשלה וגם ראש הממשלה החליפי, וכולם הגיבו לאופן שבו הירדנים בהקשר הזה בחרו לתפוס טרמפ. צריך להגיד, גם שם יש אופוזיציה, וגם שם יש לחץ, וגם הם מונעים משיקולים פנים ירדנים, ולא תמיד שיקולים של מה נכון לעשות אז פה. אתה מבין את העמדה שלהם? אתה מבין את העמדה הירדנית? לא, אני חושב שהם מגזימים לחלוטין באופן שבו הם מציגים את המציאות, וישראל במשך הרבה מאוד שנים צריכה לשמור על ירושלים בקונטקסט המאוד מאוד מאוד רגיש, ואני רוצה להזכיר שהסכסוך קיים פה כבר הרבה מאוד שנים, אין לצערי כרגע באופק מחשבה מדינית על זה שאם אנחנו נמשיך כל הזמן רק ללבות את האש, ודאי זה לא יתרום לנו, ולכן בעניין הזה תמיד צריך לזכור שחוץ מהיום-יום הפוליטי של היום, אנחנו צריכים אופק, ואופק בסוף הוא להיפרד מהפלסטינים, זה לא יפתור לנו את כל הבעיות. ומה, לתת להם למשל את מתחם הר הבית לחלוטין? לא. מה יפתור דבר כזה שזה סכסוך דתי לפני הכל? אז אני חושב שבדיוק, יש פה סכסוך דתי, אסור להתעלם ממנו, אבל הסכסוך הזה יש עוד הרבה מאוד דתיים. זה בדיוק, דת לא פותרים באמצעים מדיניים, אני חושבת שכולם מבינים את זה. אז אמרתי, אני לא חושב שאף אחד תמים שאפשר לפתור את כל הבעיות באמצעות פתרון מדיני, אבל בהחלט אפשר לתת הרבה תקווה גם לצעירים בישראל וגם לצעירים הפלסטינים שיש להם לאן לשאוף ושהם יכולים לחיות פה ביטחון הרבה יותר גדול. האם זה ייתן ביטחון מלא? לא. אבל זה בהחלט ייתן הרבה מאוד מענים. ואולי... אני יכול לתת דוגמה של חומש. אתמול עלו מתנחלים ביחד עם חברי כנסת באופן לא חוקי למקום שאסור ללכת אליו וזה עובר. יושבת ראש הקואליציה שלך לשעבר עשתה את זה בגאון. אני לא חושב שאף אחד יכול להסביר את המהפך הזה, אני בטוח שגם היא לא. אני מקווה שהימים שיעברו יחזירו אליה ככה את שיקול הדעת ואולי... מה זה יחזירו אליה את שיקול הדעת? אתה יודע, היא הייתה שבת ראש הקואליציה של מה שאתם מגדירים ממשלת השינוי, ואתמול היא צעדה עם חבר הכנסת איתמר בן גביר ויוסי דגן בצעדת חומש. אני חושבת שאם היא הייתה שוקלת שיקולים, היא הייתה נשארת בבית ולא עושה את המהלך הזה. בסדר, לכן אמרתי שאני מקווה ששיקול הדעת יחזור אליה. קשה להסביר את המהלכים שלה, אבל אני לא רוצה להתייחס אליה כי היא לא העניין. העניין הוא שהיו, אגב, אפרופו קואליציה, אז נכון, המצב שלנו מאתגר מאוד, אי אפשר להסתתר ולא להפות המציאות, אבל היו כבר ממשלות בישראל שהצליחו להתנהל חודשים רבים, תקופות ארוכות, גם בממשלת אולמרט וגם בממשלות לפני זה, ולכן אני חושב שאנחנו נחזור למושב הזה ונצליח לייצב גם את הקואליציה שלנו וגם בתקווה
נחזיר את השקט ודאי אחרי שפסח יסתיים, הרמדאן יסתיים, והתקופה המאתגרת הזאת תעבור אחרינו, ואז אלכסנדרה נוכל לחזור, להתעסק בחיים עצמם. יש פה הרבה מאוד דברים שמטרידים את הישראלים, לא פחות בסוגיות האלה. טוב, גם מצב ביטחוני מטריד. חבר הכנסת רם שפע, אגב, חבר הכנסת בן גביר נמצא איתנו כבר על הקו, אתה רוצה להעביר לו איזשהו מסר אולי? אני מעדיף כמה שפחות להתייחס אליו, האיש פרובוקטור ותו לא. אוקיי, חבר הכנסת רם שפע, תודה.